עולם הגיימינג לא מפסיק לספק לנו כותרות, והפעם עריקה, עריקה של ממש. שלום אביתר כהן. שלום אלכס. טוב, אז מה קורה שם עכשיו? סיפור קצת ביזרי, חייב לציין, ואני אוהב סיפורים מוזרים באינטרנט, אבל דבר כזה באמת הרבה זמן לא נתקלתי. נינג'ה, דיברנו עליו פה המון פעמים, הבחור שהרוויח 10 מיליון דולר בשנה שעברה, דרך טוויץ', פלטפורמת הסטרימינג של אמזון. למי שלא יודע רק מה זה? כן, זו פלטפורמה שבה בעצם כמו יוטיוב משדרים, אנשים משחקים משחקים כאלה ואחרים, העיקר שם זה באמת פורטנייט, וזה גם מה שנינג'ה, טיילור בלווינס, שמו המקורי, משחק. הסיפור מתחיל, זה לא הסיפור הגדול אגב, זה שהוא עזב. הוא עזב בתחילת החודש, זה היה סיפור בפני עצמו, ומה שקרה כמה ימים אחרי זה, זה הסיפור שקרה כרגע. טוויץ' ידעו שבעצם ברגע שנינג'ה עוזב עם כל ה-14.5 מיליון עוקבים שלו... הוא לוקח את העוקבים איתו. הוא לא, הערוץ קיים, הוא פשוט לא פעיל. הוא חתם הסכם בלעדי עם מיקסר, שמיקסר זה חברת מתחרה, פלטפורמת סטרימינג מתחרה, של מייקרוסופט. בקיצור זה אובדן משמעותי לאמזון. אובדן משמעותי, מייקרוסופט, הם לא יודעים כמה הם שילמו, אבל הערכות מדברים על כמה עשרות מיליונים, רק כדי להביא את הטלנט הזה אליהם, כדי שימשוך את המצופים. הערוץ של נינג'ה בטוויץ' עדיין פעיל. זאת אומרת, הוא לא עולה לשדר, אבל הוא קיים. טוויץ' ידעו שסטרימר, שצופים ואנשים שאוהבים לצפות בגיימינג, ייכנסו בכל זאת לערוץ הזה, למרות שהוא לא קיים, יצפו בסרטונים, מה שיכול בעצם להוביל אותם לעבור למיקסר. הצעד המתבקש היה שהם פשוט יסגרו את הערוץ. מה הם עשו? מה הם עשו? החליטו לשדר סטרימרים אחרים, זאת אומרת, החליטו לשדר ערוצים אחרים בתוך הערוץ של נינג'ה. באופן חסר תקדים. קר להם לעשות דבר כזה בכלל? זו שאלה אחרת של החוקיות, אבל העניין הוא שהם לא עשו את זה עם אף סטרימר אחר. זאת אומרת, זה מאוד ייחודי ובלעדי לנינג'ה. נינג'ה בהתחלה לא התייחס לזה יותר מדי, אמר אני אעלי מיין, אני אתייחס לזה בצורה מקצועית. ואביתר, בוא נגיע לפואנטה הביזארית. זהו, ואז קרה מה שקרה באמת שלשום. באמצע שום מקום סטרימר החליט להעלות שידור של תכני פורנו לערוץ שלו, וקטלג את זה תחת קטגוריה של פורטנייט. עכשיו, מכיוון שהאלגוריתם של טוויץ' עובד בצורה שבה כל מי שאוהב את נינג'ה, הוא בהכרח אוהב פורטנייט, אז הם משדרים סטרימרים אחרים של פורטנייט, הם משכו גם את השידור הזה לשידור חי, זה הופיע מקום ראשון בהמלצות, במומלצים, בעמוד של נינג'ה, וזה העניין של כמה שעות, זה לא שזה כמה דקות. יש קונספירציות לסיפור הזה, כי זה מוזר שאמזון לא נותנת לסטרימר קטן לשדר ככה. זה מאוד ביזרי מכמה סיבות. א', טוויץ' מאוד ידועים במדיניות הנוקשה שלהם כלפי עירום ודברים כאלה. יש סטרימריות שמה שנקרא ברכה להם פתמה וחסמו אותם לחלוטין, ופתאום סטרים של כמה שעות של פורנו רץ. אז מה אומרים? תיאוריה אחת אומרת שטוויץ' עשו את זה בשביל לפגוע בנינג'ה, כי בעצם זה עדיין העמוד שלו וזה יכול לעשות לו שם רע. יש קונספירטיבים אחרים שיגידו שזה אפילו נינג'ה שלח את הבן אדם כדי שאולי זה יימשך ואז זה יעשה לטוויץ' שם רע, משהו בפועל קרה. אני הולכת על התיאוריה הזאת. ויש את ההיגיון הפשוט שאומר חוסר מזל ופשוט צירוף מקרים נדיר והזוי. נינג'ה אגב... כמה שעות? אני מאמרת על 2. כן, יכול להיות. נינג'ה אגב הגיב בעמוד הטוויטר שלו, אלא סרטון, הבאתי לכם קטעים נבחרים, אם תרצו לראות ממש... יש לנו את זה? כן, יש לנו את זה. As you guys know, I'm streaming on Mixer now. My team and I have made sure that the transition went incredibly smooth, super professional. We haven't said anything bad or negative about Twitch, obviously, because there really hadn't been any reason to. For those of you who don't know, If you go to twitch.tv/ninja, they advertise other channels. They don't do this for anyone else that's offline, by the way. Just me. I've been streaming for 8 years to build my brand, to build that channel. 14.5 million followers. And they were still using my channel to promote other streamers. Well, now there was a porn account that was #1 being recommended on my channel. And I have no say in any of this stuff. So for anyone who saw that, for anyone whose kids or who just didn't obviously want to see that, I apologize and I'm sorry. טוויץ' כן התייחסו לעניין, המנכ״ל אמת שיר, הוא המנכ״ל ואחד מהמייסדים, הוא צייץ, בראש ובראשונה אני רוצה להתנצל בפני נינג'ה על מה שקרה, זו לא הייתה הכוונה שלנו, זה לא היה צריך לקרות, אין תירוצים. אגב, התירוץ שלהם ללמה בכלל הם משדרים אונליין בערוץ שלו, זה שהם מנסים לבחון אפשרות לקדם תכנים אחרים, כאילו דרך הערוץ שלו. לגיטימי. זה לא משהו במקרה מכוון עליך, למרות ששוב, הוא הערוץ היחיד שהם עשו לו את זה. אביתר, תודה רבה לך על הדברים האלה.